זה חסוי. אתה לא יכול לפתור. למה זה חסוי? בין 30 ל-70 שנה. 70 שנה? יש איזה סיפור ענקי, שפשוט מרחף מעל החיים שלנו ושל כל האנשים כאן, שלא סופר. אתה לא יודע עם מי אתה מדבר. קלטנו 200,000 יהודים מצפון אפריקה. הם היו בידינו כחומר ביד היוצר. אין להם מושג מה שעשו איתם. אתה בנית מדינה מלא כלום, עם אנשים שהם לא כלום? בא לי לצרוח. אני המום. אני חשבתי שזה סוף העולם. סוף העולם זה פה? איפה אנחנו? פה אנחנו יורדים. אמר דוד בן גוריון, זה נכון. יש אפליה. זאת אפליה מוכרחת. יש אנשים שיש להם את הזכות לבחור את גורלם. יש אנשים שלא. זה ממש מהלך הונאה מאוד מאורגן. אני חייב להגיד שמאוד קשה לי עם הדברים שאתה אומר כאן. קשה לך. נגמור בזה?